משפחת צדיקוב, משפחה יקרה, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מלא דמיטב אמן ואמן. כל הדברי תורה שנגיד, כל השיעור תורה הזה, יהיה לעילוי נשמת הסבא, האבא, רפאל בן רוזה, שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה להגיד לכם משהו, ככה מהלב שלי, בגלל שאנחנו מאותה עדה, מאותו המקום, מאותו, איך אומרים, קורני, שורשים, וברוך השם שאני גאה בדבר אחד, שמהמקום שאני באתי ממנו, יש לנו הבנות אחרות, משמעות שונה לחיים ממה שיש היום בדור הצעיר הזה. איך אבא שלי תמיד אומר, צריך שלבן אדם יהיה פניאטי, יהיה הבנות, יהיה עקרונות, יהיה תרבות, יהיה קולטורה. ולצערי אני אומר את זה בצער גדול, אני מרגיש אתכם ממש משפחה, העדה שלי, אני מרגיש פה בבית, ואני רוצה להגיד לכם, איך שחינכו אותי, לא חינכו אותי לכיפה, לזקן, לא חינכו אותי לתורה, אני מודה. עד גיל 26, אולי הנחתי פעמיים תפילין, זהו. אבל אתם יודעים למה חינכו אותי? להיות בן אדם. להיות ישר, לכבד אנשים, לעשות כבוד למבוגרים, להכניס הכנסת אורחים, לא לשקר אף אחד. היום זה דור, וסליחה שאני אומר את זה, אני לא בא לא לזלזל, לא לקנטר, גם לא להעליב. המטרה שלי בסוף השיעור, למי שלא יבין אותה, אני אגיד אותה, אני אתן את הכותרת. אבל אני מסתכל על הדור הזה שלי, על הדור הזה שהוא יהיה בריא בגיל של אבא שלי, אני מעריך פלוס מינוס 60 פלוס. אני מסתכל על הדור של אבא שלו, שאני מתאר לעצמי שזה הבן של הנפטר, ואני אומר, כואב לי, מהלב אני אומר, כואב לי. כי כשאני מסתכל לצורך העניין שדורות זה 20-25 שנה, אתה רואה, בדור של אבא שלי בגיל 18-19 התחתנו. אתה מסתכל על זה, אתה אומר, הנה אני כאן, הדור שלי. אחרי יבוא ילד ונכד. לפני יש אבא שלי וסבא שלי. אני רואה פה את הציור הזה של העץ, עם השורשים, הגזע, הענפים והפירות. ותסלחו לי, אני לא מכיר אף אחד מהתמונות שם, אני לא מכיר אף אחד ממכם. משפחת צדיקוב, אתם יודעים מה כואב לי? כשאני כאן, ויש אחריי ויש לפניי, תסלחו לי, אבל זה וזה, 100 שנה, אבל עולם אחר. הקולטורה, התרבות של זה וזה, זה עולם אחר. ההתנהגות של זה וזה, עם כיפה, בלי כיפה, עם זקן, בלי זקן, יהדות, לא יהדות. בדם היה זורם להם פה בן אדם, פה אני לא יודע אם נשארו. תסלחו לי שאני אומר לכם את זה. כל אחד פה יודע, במיוחד מי שקשור בעדה הזאת, יודע שהם... על להיות בן אדם, זה להיות צדיק. על להיות בן אדם טוב, זה להיות צדיק אמיתי. בשביל אנשים שאתה אומר להם, מי סביטוי, מי לא סביטוי, מי אצלנו סביטוי, לפי מי שמאמין ביהדות, בתורה האמיתית, צדיק זה בן אדם. אם אתה לא בן אדם, זה לא משנה מה אתה מקיים, לא משנה מה אתה שומר, אתה לא שווה שום דבר. אני מסתכל על אבא שלי, על סבא שלי, על הבן שלי, על נכד שלי, אני מתפלל שיהיה כמו סבא שלי. לא ידע מה זה לקחת מה שלא שלו. לא ידע מה זה לגעת במה שלא שלו. היינו מערכים בבית אנשים, אתם יודעים את זה, אני לא צריך לספר לכם. היינו מערכים בבית אנשים, היו שמים בגלה, ביסלי, במבות, אני יודע, בפלות. בחיים לא נגענו בשולחן של האורחים. בחיים לא שמנו יד בשולחן של מה שבאו לאכול. היינו אוכלים בתנאי אחד, שאחרי שכולם הולכים, מה שנשאר תאכל. בחיים לא נגענו במה שלא שלנו. למה? החיים שלנו היה תמיד לתת, להעניק, לדאוג לה, להרח את. היום הדור שלנו דואג לעצמו. דואג קודם כל שהוא יאכל. את הפירורים הוא משאיר לאחרים. נכון, לא כולם חס ושלום. אבל תראו כמה איבדנו מעליות בן אדם. אתה מסתכל 30 שנה אחורה, שעלו לפה עליות ראשונות ועלייה שנייה. עלו לפה. לא היה מנעול בדלת. החלון היה פתוח, המסגן היה מככה פתוח, לא היה צריך מסגן, היה רוח מכל הכיוונים. היו חיים בדירות, הכל היה פתוח.
היו דופקים בדלת, יש לך שתי ביצים לתת לי, יש לך ככה כוס סוכר לתת לי, מחר אני אחזיר. היום שכן ושכן גרים 10 שנים, מסוכסכים, לא מדברים, הוא לא יודע מה השם של השכן שלו. מנעולים, מצלמות, לא סומכים אחד על השני. אין אמון בבני אדם. אני מסתכל פעם, איזה אנשים היו ברגדרני, הכרת הטוב היה להם. תודה רבה על משהו קטן. לא שוכחים אף פעם שעשו להם טוב. היום בדור שלנו, אתה מסדר לבן אדם עבודה אצלך בעבודה. אתה מקדם אותו, אתה מפרגן לו, אתה מאכיל אותו. עד שהוא עובד, אתה דואג לו למטרנות, להכל אתה דואג לו. אחרי שסידרת לו עבודה, כי רחמת עליו אצלך. ברוך השם, הוא עובד, הוא עולה, הוא מצליח, הוא כבר עולה עליך. חודש, חודשיים, הוא דואג להעיף אותך. זה אנשים. זה, ברוסית, שתמיד אומרים, כפוי טובה, מוסיפים לזה חזיר. איך אומרים? נברגדר נסביניה. כי להיות כפוי טובה זה להיות חזיר. אפילו גוי יודע שלהיות כפוי טובה זה להיות לא כשר. תסתכלו על העולם היום. אני אומר לפעמים להורים, לדור הזה, מה אתה מלמד את הבן שלך? מה, לאן אתה שולח אותו ללמוד? מי החברים שלו? באיזה בית ספר הוא הולך? מה הוא לומד? אפילו ברוסיה של סבינסקי ציוז, שכולם יודעים שזה היה ברית המועצות, למדו פעם, פעמיים בשבוע, היה שעה של קולטורה, של תרבות, של מורה נכנס, כולם עומדים. עד שמורה לא מתיישב, לא מתיישבים. אם מורה צריך לדאוג לו, לעשות לו כבוד, היה יראה, היה כבוד, היה תרבות. איזה תרבות יש היום 40 שנה, 30 שנה? מאז שעלו פה אנשים לארץ מכל התפוצות, איזה תרבות יש היום? צוחקים על המורים. מורה לא יכול להעביר מילה אחת בשקט, משפט אחד רצוף. איזה, אני לא בא חס שלום, באמת, באמת, אהובי, אני לא בא לרדת על אף אחד. אני לא בא לצחוק ולהראות, סבא היה טוב, אנחנו לא טוב. אני לא אומר את זה, אני לא בא להגיד את זה. אני בא להגיד, בוא רגע שנייה אחת, נתעורר להבין מה קרה לנו. איך ככה התקלקלנו? איך ככה התקללנו? איך ככה השתגענו? אז אם מבינים את זה אחרי כמה דקות שנדבר, עכשיו המטרה, להעיר את הדור המסכן הזה. לשבת להסביר לו, להראות לו לדבר איתו. פעם אבא היה מקשיב לבן שלו. היה זמן לדבר איתו, היה שומע את הלב שלו. היה יושב איתו בספה, יושב שעות איתו, משתף אותו, מסביר לו. היום ילד רוצה לדבר עם אבא שלו, לאבא שלו, אין דקה לשמוע אותו. אבא מדבר, ילד בא לדבר עם אבא, אבא בטלפון עסוק. ילד בא לדבר עם אמא, לאמא אין זמן. היא עכשיו מעלה משהו, רואה משהו, כמה לייקים היא קיבלה, מה שילתה לפני 3 שעות. איזה דור זה, איזה חינוך זה. אחר כך שואלים, למה ילדים כאלה מסכנים? למה ילדים כאלה מתוסכלים? למה ילדים כאלה ככה נראים? למה? זה. אני לא מכיר את האיש הזה. הוא, אבא שלו, הם ידעו מה זה פסיכולוג, מה זה פסיכיאטר, הם ידעו מה זה כדורים, אבא שלו ידע מה זה כדורי הרגעה, ציפרלקס, ציפיליקס, רדרטלין, מישהו ידע מה זה, אנשים פה היו קוברים ילדים וחוזרים לעמוד על הרגליים. אנשים פה היו עוברים משברים והיו מאמינים שהכל לטובה בחיים. היום בן אדם, רוח עברה לו מהאוזן, הוא כבר מדמיין שמשהו נכנס לו למוח. קצת משהו לא מסתדר לו, הוא כבר צריך פסיכולוג. קצת משהו נפל לו, הוא כבר צריך איזה רב שיתקן אותו. משהו לא מזל שלו. משוגעים אנשים. אנשים נהיו חולים בנפש. אנשים נהיו לוקים בנפש. אין להם אמונה, אין להם שמחה. אין שמחה אמיתית. היום תספור לי כמה אנשים באמת שמחים. תספור לי כמה אנשים, השמחה שלהם זה שמחה אמיתית. פעם היית רואה אנשים פותחים שולחן, יושבים 5, 6, 7 שעות על השולחן. יושבים, כיף, היה כיף, היו נהנים, היה כבוד, היה האנרגיה של שמחה אמיתית. היום בן אדם יושב שעה בשולחן, שעה של עצבים, שעה של הכל מהר, שעה שכאילו עולה, העולם משוגעים, לא נהנים, לא נהנים. הדברים הכי יפים, הכי פשוטים, הפסקנו ליהנות מהם. כי איבדנו את הערך של להיות אנשים פשוטים. לשיעור הזה אני קראתי, להיות איש פשוט. אני לא מכיר את אבא שלך, לא הכרתי אותו. אבל אני, כל פעם שאני בא לשיעור לעילוי נשמת, אני בא להזכרה, בא לשיבה, אני תמיד מתפלל לקדוש ברוך הוא, אבא, תזכה אותי להכין שיעור, שהשיעור הזה ידבר על אותו אחד שבשבילו הכינו את השיעור הזה.
אני לא שמעתי, לא יודע מי זה היה אבא שלך, מי זה היה הסבא שלכם, אני לא יודע. אבל השיעור הזה קראתי להיות איש פשוט, ואיש פשוט זה צדיק. צדיק זה איש פשוט. זה להיות צדיק, להיות איש פשוט. מה? כל בוקר הולך להתפלל שחרית, מנחה, ערבית, הוא הראשון בבית כנסת. נו, אתה מבין? איזה דור זה. איזה דור של יראת שמיים. איזה דור שזורם להם בדם להיות בן אדם. זורם להם בדם להיות בן אדם. זורם להם בדם אנושיות. לא יודעים לעשות רע. לא יודעים מה זה להכאיב למישהו. הוא מוכן שיכאב לו, שלא יכאב לך. היום, תסתכלו עלינו. אני רוצה להגיד לכם משהו פה לחבר'ה הצעירים שיושבים כאן. לצעירים, שאני אומר צעירים, אפילו עד גיל 40, 50 אפילו. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני נמצא בהרבה סוכות אבלים. בהרבה, לצערי. ולצערי היום יותר מפעם בסוכות אבלים של הורים קוברים ילדים. אני ממש מקווה שאבא שלך לא קבר ילד בחיים שלו. אני גם מאמין בזה שהוא לא קבר. אני כל כך שמח שקברו אותו ולא הוא קבר את מה שיצא ממנו. כי אני אגיד לך משהו. אני אגיד לך את המשהו הכי כואב. לא חס ושלום לפגוע בכם. חס ושלום. מי שמכיר אותי, אף פעם אין לי כוונה לפגוע. ואם אני פגעתי, אני מתנצל. ואני רוצה להגיד לך, אני נכנס לסוכות אבלים היום. אבא קבר ילד, אמא קברה ילד. לצערי בחודשים האחרונים, מאז המלחמה הזאת, לא רק חיילים נהרגים. אתם לא יודעים כמה תאונות דרכים של קטנועים, אופניים. אני לא רוצה לפתוח את הנושא הזה, אבל כמה התאבדויות של בחורים צעירים. זה דבר שבדור של אבא שלך לא ידעו מה זה להתאבד. היום כל בן אדם קצת קשה לו, שם כדור, בולע כדור, תולה, קופץ, הוא לא שורד. אנשים כבר לא חיים בזה יעבור. הם חיים שאני אגמור את זה כדי שזה יעבור. הוא לא מבין שהוא גומר את זה בעצמו, זה רק מתחיל הסבל שלו. ואני רוצה להגיד לך משהו. אני נכנס לסוכות אבלים. אני נכנס לסוכות אבלים של ילדים קוברים הורים. ואתה יודע, בכל סוכה, אותו דבר. אין הבדל. זה חולצה קרועה, זה חולצה קרועה. אתה נכנס לקפקזי עם חולצה קרועה, אתה נכנס לתימנים עם חולצה קרועה, אתה נכנס למרוקאים, לעיראקים, לטריפולטאים, לטוניסאים, לא משנה למי. אשכנזים, ספרדים. איפה אתה לא נכנס בית אבלים, אתה רואה אבלים עם חולצה קרועה. אתה רואה אותם ישבו על הרצפה, נוהגים מנהגי אבלות. בעמך כולם צדיקים, עם ישראל קדוש. תדע לך, אין הבדל. קברת אבא, אבא קבר בן, כולם נוהגים אותם מנהגים. אבל תזכור, ושלא תדע, יש הבדל אחד בסוכת אבלים, רק אחד. אין הרבה הבדלים. אתה יודע מה ההבדל? אני אגיד לך. בסוכת אבלים שאתה נכנס, ושם יושבים ילדים שבעה על אבא, הם יום ראשון בוכים, יום שני פחות בוכים, יום שלישי כבר מפסיקים לבכות. יום רביעי כבר אין דמעות, בחמישי אולי ככה, בשישי כבר, בשביעי קמים. אחר כך עד השלושים, אתה יודע, מדי פעם נזכרים, אבל כבר חיים, אוכלים, עושים, יושבים, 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 הכל. בשלושים מתגלחים, מסתפרים, גוזזים, מגעצים, מחפשים, כמו שאומרת הגמרא, על מה מותר ואסור לפי ההלכה, הלכות אבלות בשולחן ערוך. מי שקבר את אבא שלו אחרי 30 יום, אולי זיכרונות, אבל הוא חוזר לחיות. הוא כבר אוכל שם, יוצא לשם, מטייל שם, נוסע לשם. גם לאירועים שהוא הולך, הוא מחפש. אפשר ללכת? אסור ללכת? איך אפשר ללכת? מה מותר לעשות? להיות מלצר? לעבוד על הדרך? כל מיני. ככה עד שנגמר השנה. שנגמר השנה, חוזרים לחיות, איך אומרים בחוץ? בפול גז. שנתיים, שלוש, פחות מניינים, פחות הזכרות, נשכחים ההורים. זה בסוכת אבלים שבן קובר אבא. יש סוכת אבלים, אותו דבר, הכל אותו דבר. אין שום דבר הבדל, בשום דבר. אבל דבר אחד יש הבדל. יש סוכת אבלים ששם אבא קובר בן. ושאבא קובר בן לא עלינו, שם לא בוכים יום אחד, יומיים. שם בוכים שלושה ימים, ארבעה ימים, שבעה, שלושים. גם בשנה בוכים. לא חוזרים לחיים.
גם בשנתיים בוכים, בעשר שנים בוכים, בשלושים. אומר המדרש, וזה אתה, חוזר אני מבית העלמין, ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של אבא, שקבר בנו לפני 70 שנה. אבא, שקובר ילד, לא חוזר לחיות. ילד שקובר אבא, חוזר אחרי כמה ימים לחיות. מפה, הגמרא לומדת מסקנה. אהבה, שאוהבים, הורים את הילדים, תסלחו לי, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא מוכן למות בשביל בן שלו. אבא מוכן למות במקום הבן שלו. אבא מוכן לתת את החיים שלו בשביל הילד שלו. ולסליחה שאני אומר את זה, בדור שלנו הילדים היום לא עושים נחת שנייה אחת להורים. לא מחזירים להם טובה בשום דבר בחיים. מצערים אותם. לא מכבדים אותם. זה לא הדור שלכם. זה לא הדור שלכם, זה אתם עד השנייה האחרונה לא עוזבים, לא עזבתם. היום זה דור שרבים מי ישמור על אבא. אני שמרתי אתמול תור שלך מחר. אין כבוד לאבא ואמא. הנה אני אומר לכם פה, לצעירים שפה, קבל עם ועדה, אתם הצעירים ששומעים אותי, בעזרת השם מחר יוולד לכם ילד, מחר יוולד לכם נכד, לא משנה מה יוולד לכם. תמיד תשימו את הסבא, סנדק. אף פעם לא מישהו אחר. שום רב בעולם לא יותר שווה מאבא שלי. שום רב בעולם לא יותר קדוש מאבא שלי. בחיים אני לא אתן שאבא שלי יבכה ויצטער. זה אבא שלי. אם יש אדם הכי ראוי בעולם זה אבא שלי. מי שראוי לקבל הכי הרבה כבוד זה אבא שלי. זה הכי קדוש. אבא של ילד, לא משנה מי הוא, לא משנה מה הוא עשה. הוא גידל אותך? הוא חינך אותך? הוא הכיל אותך? נתן לך לשתות? קילח אותך? שילם לך בתי ספר, עבד בשביל 10 ילדים עבד, בו זמנית. זה אומר, אלקנה לחנה, טוב לחנים לעשרה בנים. אומרת הגמרא, למה אתה אומר לי את זה? מדרש כותב את זה על שמואל א', בתנ"ך. כי אלקנה אמר, חנה, לי ולך אין ילדים. בעזרת השם יהיו, אבל אני יותר טוב מ10 בנים. למה? אומר, כי אנחנו הורים, 10 ילדים, בו זמנית נגדל. בית חולים, קופת חולים, בתי ספר, אוכל, שתייה, נעבוד, נזיע, לעשרה ילדים, נעשה הכל בו זמנית. אבל שיהיו 10 ילדים, ואנחנו נצטרך עזרה, הם יריבו תור של מי מחר. אני, הבת שלי, עכשיו, שבועיים, ילדה, נכדה שלי, נכדה שנייה שלי, הלכתי לבית חולים הדסה עין כרם. פעם שנייה שאני רואה את זה באותו בית חולים. למה שם? מי שמכיר את הדסה, יש מחלקה פנימית, יש לפה ילדות, יש ילדים. זה כזה מחולק לבניינים שאתה נכנס בלובי. כל הזמן אני רואה את זה, אותה תמונה כואבת לי. גועל נפש של הדור הזה. גועל נפש של הדור הזה. אתה נכנס, אתה רואה ילדים על מיטה, על כיסא. מי סוחב אותם? ההורים, כל המשפחה סביבם. אבא ואמא לא עוזבים אותם. לצערי מצד שני אתה רואה הורה על ספסל או על כיסא או על מיטה לבד, כמו כלבים יושבים. אני אומר, איפה הילדים? למה שילד חולה אבא ואמא לא עוזבים? אבל שאבא חולה, הילדים רבים מי הולך אליו היום, מי היה אצלו אתמול? מה נהיה לנו? זה לא עוד זוג סתם אנשים. זה הזוג הכי יקר בחיים. זה זוג הזה, אני אומר את זה, אני צועק את זה, גם עם הכובע שלי על הראש, וגם בתור אחד שבאתי מהמקום הכי טהור, שיש לנו עקרונות והבנות של קודם כל להיות בן אדם עם הכרת הטוב, איפה הכרת הטוב של הילדים היום להורים? איפה להגיד תודה רבה על מה שנתנו לנו בחיים? היום לתת לילדים זה לא קל. היום לעזור לילדים אי אפשר. פעם יכולת קצת לעזור. היום לקנות לעצמך בית לא יכול. לקנות לילדים זה כבר בלתי אפשרי. ויש לך אבא שמתאמץ בשבילך. יש לך אמא שכל היום חושבת רק עליך. יש לך אבא שהופך עולמות כדי לעזור לך שלא יחסר לך. כמה צריך להגיד תודה על זה? אנחנו עושים כבוד לחבר, עושים כבוד לחברה, עושים כבוד איזה בן זוג, בת זוג. אשריך, כל הכבוד שאתה עושה כבוד. איזה גבר אתה. אבל מה עם כבוד למי שבחיים לא יעזוב אותך? לכולם יש מחליפים. כולם יחליפו אותך בחיים. יש זוג אחד, שני אנשים בחיים שאף פעם לא יחליפו אותך. אבא ואמא שלך. מאיפה הכבוד שעושים להם? אתה מסתכל על הדור הזה, איזה דור? איזה דור? אין כבוד. אבא ובן מאשנים היום ביחד.
אבא שלי שהיה מעשן ואבא שלו היה עובר, אבא שלי היה מחבט הסיגריה בפה או ביד, מהבושה, מהכבוד. היום ילדים מעשנים עם הורים גרס ביחד, זה כבוד, זה נורמלי. איזה דור זה? זה דור שלא מלמדים ילדים מה זה כבוד, כבוד של גוף, כבוד של בן אדם, כבוד של נפש. פעם היו מכירים אחד את השני, אחרי כמה זמן מתחתנים, רק אחרי זה היא מכירה אותו יותר טוב, אחרי זה גם מביאים ילדים. היום קודם כל הם מביאים ילדים. אחרי זה אולי מתחתנים, אולי לא מתחתנים, ואם מתחתנים אז היא בהיריון נכנסת לחופה. אחרי זה יודעת גם מה השם שלו, אחרי זה מתחילה להכיר אותו. איזה כבוד זה. זה כבוד. איבדנו את הכבוד הזה, את המינימלי, את המינימום כבוד. את המינימום ובז'ניה, כמו שאומרים, לכבד אנשים. אני מסתכל על אנשים היום, אני אומר, מה אתה, איך אתה מתנהג לאבא שלך? איך אתה מתנהג לאבא שלך? איך ככה אתה מתנהג לאבא שלך? אני לא מבין את זה. מה אבא שלך זה סמרטוט? מה זה? איך אתה יכול לענות לאבא שלך? איך אתה יכול להרים קול על אבא שלך? מה זה זה? אתה חושב שזה מישהו סתם מהרחוב? זה מי שמאמין בקדוש ברוך הוא יודע, אבא שווה אלוקים. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, הם זה אני. מה, אתה יכול להרים קול עליי? איך אתה מרים קול על אבא שלך? הרמב"ן כותב אפילו אבא שלך רשע שברשעים, הכי רשע בעולם. אתה צריך מלוא קומתך לעמוד זקוף שהוא נכנס. לעמוד שהוא בא. אבא שלך. זה לא עוד בן אדם. זה שיהיה לך קשה, אתה תבין שרק שניים לא עוזבים אותך. אישה יכולה לעזוב אותך שאין לך. אישה יכולה ללכת שנגמר לך. אישה יכולה לעזוב אותך לחבר שלך שאין לך יותר. גבר יכול לעזוב אותך בחמש דקות אם את קצת עייפה, פצועה או לא מרגישה טוב. אנשים עוזבים אחד את השני. היום בעלה, בדור שלנו, גם בלי סיבה הולכים. יש שניים שאף פעם לא הולכים. בחיים לא עוזבים. ההפך, אתה יכול לעזוב אותם 30 שנה. אבל ביום שתצטרך עזרה, הם הראשונים שמתייצבים. זה אבא ואמא. אני מסתכל על ההורים, על ההורים. אני אומר, איפה המסגיש שלכם? איפה המוח? אתם שולחים ילדים לבית ספר, מה מלמדים שם? מה מלמדים בבתי ספר היום? מה מלמדים? טבע, זה, מוזיקה, אלגברה. בסדר, רוצים ללמוד, תלמדו. הכל מלמדים אותם, מקצועות, אנגלית, מתמטיקה, חינוך. איזה חינוך, השם ירחם. חינוך מיני מלמדים אותם בגיל 8-9. שיעור אחד, אחד. אחד, כל ילד פה שלא הולך לתלמוד תורה, כל ילד פה שלא הולך לתלמוד תורה, אני חוזר, כל ילד שלא הולך לתלמוד תורה, הוא לומד הכל חוץ ממוסר, ערכים ודרך ארץ. כי בשום בית ספר חילוני לא מלמדים, לא כיבוד הורים, לא והדרת פני זקן, לא מצוות החסד, לא ואהבת לרעך כמוך, לא על הוויתור, לא על הכבוד, לא על השמירת נגיעה, כלום לא מלמדים אותם. מלמדים ילדים שמותר לעשות הכל, העיקר שתביא מקצוע. מה שווה שלבן שלך יש מקצוע, כשהבן שלך לא למד להיות בן אדם עם לב? יש לי בחור, משלנו גר בחדרה. הוא היה לשעבר, ההורים באו מהקריות. הוא עשה הכל שהילדים שלו יהיו עם דיפלומה. והנה, הבת שלו עם דיפלומה, הבן שלו עם דיפלומה. ואצלו ילד אחד בגיל 17 חזר בתשובה. הוא אומר לי, רבי, בת שלי, בן שלי הבכור, דוקטור לככה וככה. בת שלי, הקטנה יותר, היא דוקטור לככה וככה. אמרתי לו, אומר לי, ואני לא רואה אותם, ולא רואה את הנכדים שלי מהם, ואני לא רואה כבוד מהם, ולא אכפת להם ממני. ואני שילמתי על זה 80,000, על זו 90,000, שיעשו מקצוע, שיהיה להם עבודה, שיהיו חכמים, שיהיו נבונים, שיהיה להם
ומה יצא לי מזה? שהוא עסוק בחיים שלו, והיא עסוקה בחיים שלה, וכולם עסוקים בחיים שלהם. אחד יש לי ממנו נחת. זה בן שלי, כי הוא לא קטן. אבל שהוא היה קטן בן 17 חזר בתשובה. הוא כל בוקר מתקשר אליי, אבא, איך אתה? אבא, מה חסר לך? אבא, מה צריך? כל יום. למה? למה? תודה רבה רבה רבה. יעבדו חעמים, צדיק שלי. קפקזים חמים אנחנו, מה נעשה? גם שימה סגן, סגור חנות, אנחנו תמיד חם לנו, ברוך השם. אנחנו רגילים לשלג, באנו לפה, איזה שלג. איזה שלג. לא שלג ולא דד מרוז, איזה שלג. תקשיבו, תקשיבו. הוא אומר לי, וזה הבן שלי, כל בוקר, כל בוקר, אבא, כל בוקר, מה שלומך, אבא, איך אתה מרגיש, חסר משהו. הוא אומר, הילד הזה שיהיה בריא, אומר, לא יודע, עובד שנה פה, חצי שנה פה, חודשיים פה, שלוש חודשים פה, ארבע חודשים פה, ככה כזה, אתה יודע, כזה, ילד כזה. אני אומר, למה אתה לא? הוא אומר לי, אבא, לא משנה איפה אני אעבוד, אבא. לא משנה לאן אני אלך לעבוד, הכל בתנאי שיהיה לי זמן בשבילך. אם אין לי זמן בשבילך, מה שווה עבודה? יום אחד אבא, אתה לא תהיה פה, אומר. מה, אני עכשיו אבכה איפה אתה? אני לא רוצה לבכות איפה אתה. אני רוצה לבכות שאתה פה. לשמוח איתך שאתה פה. הוא אומר, אין לו דיפלומה. הוא לא למד מקצועות. הוא בגיל 16 וחצי עזב בית ספר. בגיל 17 חזר בתשובה, הלך לישיבה. אבל מאז שהוא בישיבה, לפחות אני יושב בנחת ממנו. היום מלמדים הכל. אין שעה אחת, שעה אחת, שעה. לא ביום, לא בשבוע, לא בחודש, לא בשנה. שעה ב-12 שנה, אין שעה של תרבות. תרבות יהודית. אין סיפור מי היה רבי טרפון. אין סיפור אחד מי זה רבי עקיבא. איזה כיבוד הורים היה להם. אין סיפור אחד מה זה כבוד האישה. אין להם אפילו שעה אחת כזאת. העיקר הילד בבית ספר לומד. משמונה עד שתיים, עד ארבע. מה הוא לומד? מה הוא לומד? מה הוא לומד? לקבל 80-90 במקצועות? תשאלו כל מורה, כל מורה. אבא שלי מורה בבואות ים מכמורת. אבא שלי מורה בבית ספר 41 שנה. בית ספר חילוני ימי. מבואות ים. אבא, כמה משתמשים אחרי הבית ספר במה שלומדים? הוא אומר, 90% מה שאתה לומד, אתה לא משתמש בזה. אבל בינתיים, מגיל 3-4 עד גיל 18, 15 שנים הכי חשובות של הילד, לא לימדו אותו פעם אחד מה זה כבוד למבוגר, מה זה כבוד לזקן, מה זה ערך של אבא ואמא, מה זה כבוד לאישה, מה זה כבוד לאנשים, מה זה להיות ישר ולא עקום, מה זה להיות אגון, מה זה מילה זה מילה, מה זה גמרא בבא מציע, מצאת למי זה שייך, מי מלמד אותם? היום? מה ששלי שלי, מה שמצאתי עם לא שלי גם שלי. והיום זה כבר לא אתן לך, אביא לך, זה הכל לי. אפילו החטיפים, ביס לי, כיף לי, הכל לי. שום דבר לא לך יותר. ככה מחנכים. לכן הדור הזה נראה דור משוגע. לכן אתה שומע פה בקריות, כל יומיים מפרקים אנשים. כל יומיים רציחות. למה? אין ערך לבן אדם. הם לא יודעים מה הדין של רוצח. לא לימדו אותם בבית ספר דין רוצח. אז בשבילו לקחת מישהו זה להיות גבר. לפרק מישהו, זה גנסטר. אין להם ערך לבני אדם. אם היו לומדים מה זה להרוס חיים של מישהו, מה הדין של זה? לא היו הורסים. אבל מה זה? אתה מסתובב פה בקריות. כל בן אדם שלישי מוכר סמים לילדים. כל בן אדם שלישי מוכר גרס לילד. כל בן אדם רביעי פה מלווה בריבית כסף. מי סובל? ההורים, הילדים, דורי דורות. למה? כי לא לימדו אותם פעם אחת ב-12 שנות לימוד. 12 שנות לימוד במדינה הזאת, הציונית הזאת. לא לימדו אותם פעם אחת מה זה הלכה על איסור ריבית. הם לא יודעים מה האבון של לתת הלוואה בריבית. לתת למישהו 100 שקל, לקבל בעוד חודש 101. 110 אגורות. הוא לא יודע מה הדין של זה. כי לימדו אותו שמי שחזק שורד. ומי שיש לו יותר הוא יותר חזק. ומי שמשיג יותר הוא התותח יותר. לא לימדו אותו להתקרב לחלשים.
לימדו אותו להיות חזק ולדרוך על אחרים. איך אני יודע? למדתי בספר כזה. הכל תחרות. הכל מי ראשון, מי נאמבר וואן, מי יותר חזק, מי יותר יפה, מי יותר מבין, מי יותר משיג השגים. לא ככה לימדו את סבא שלי ברוסיה. שם לימדו אותו להיות עם החלשים. לעשות כבוד למבוגרים. שם לימדו אותו, אם מבוגר מקלל אותך או רב איתך, סתום את הפה שלך. לך. היום מבוגר נכנס, קצת נוסע לא לטעמך בכביש, עוצר אותו, נותן לו ברקס, ההוא מבוגר נבעל, יוצא אליו עם מברג, מחורר בן אדם בן 72. זה תרבות, זה יהדות, זה בני אדם, גידלו פה חיות. אני, כשאמרתי לעצמי שאני בא לפה, אמרתי, מה אני מוציא מהשיעור פה? ככה אמרתי לעצמי בדרך. אמרתי, בשביל מה אני בא לפה? אני יכול להעביר פה איתכם 40-45 דקות, בשביל מה אני בא לפה? מה, אני בא לרדת על מישהו? חס ושלום. מה, אני בא לתקן מישהו? לא יודע אם אני מצליח ויצליח. אז למה אני בא? אמרתי, אני בא, אולי אני אפגע בול לדבר על בן אדם טוב שהיה פה וכבר לא, אבל אולי לעשות העתק למי שהיה פה, לקטנים שנשארו פה. אתם יודעים איך עושים את זה? אחרי השיעור הזה, מבינים שהשתגענו, מבינים שהידרדרנו, מבינים שהדבר הזה וזה, זה לא ירידת הדורות, זה נחיתת אונס. אם לא נעצור פה, מה יהיה הלאה? אני לא יודע אם יהיה הלאה כבר. אם יכול להיות משהו יותר גרוע מזה. אם בן יכול להתחצף לאבא שלו, מה נשאר? אם בן יכול שנה לא לדבר עם אבא שלו, כי אבא שלו אמר משהו שלא מוצא חן בעיניו, אז הוא שנה עם אבא שלו ברוגז. תגיד לי, אתה לא מתבייש? איזה דור. איזה דור. אני עובר לפעמים הרכב. אני רואה בחור יורד עם הכלב שלו וסקית לאסוף את הצועה שלו. חצי שעה שעה מטייל איתו, מחזיר אותו הביתה. יש פעמים שאני עושה כמה סידורים, אני חוזר ואני רואה את אותו אחד. אני אומר, מה, לא יכול להיות שהוא נשאר איתו עד עכשיו. לא, אז אומרים לי, לא, שזה כלב, 3-4-5 פעמים ביום מורידים אותו, לפרוק אנרגיה, להשתחרר קצת לנפש של הכלב. ואני אומר, יאללה, תראה מה זה הכלב. זכה. יותר טוב מאבא נהיה הכלב. את אבא פעם אחד לא מוציאים בחודש. אבל את הכלב 5 פעמים ביום. תודה חיים שלי. תודה רבה אהוב שלי. יעבדוך אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מתי פעם אחרונה התקשרת לאבא? אבא בוא מחר למסעדה. אבא בוא מחר נלך לאכול במקום. אוכל זה עונג, במיוחד אצלנו. אנחנו אם נעשה קיצור קיבה, אפשר עדיף למות. למה? אנחנו, ההנאה שלנו זה מאכלים. אנחנו, אתה רואה, לולה זה, אתה רק שומע את המילה לולה, אתה כבר זהו, אתה... כן, קרה לך. וואלה, אין, אתה רואה עם הקדוש ברוך הוא סידר לי. וואי וואי. גם עם תפוחי אדמה, ככה? עם השומן וה... כן. יאללה, אני פספסתי שלא באתי לאכול שהוא היה בוכה, יאללה. באמת? אמן. מה, הוא היה שומע אותי? תמיד. וואלה. תמיד. וואלה, לא ידעתי. לא אמרו לי כלום, אמרו לי קריות, קריאת ביאליק, שיבה. בן כמה הוא היה? 83. כמו סבא שלי, 82 וקצת נפטר. סבא שלי היה שומע את השיעורים שלי. ועכשיו אני מגלה שיש עוד סבא ששמע את השיעורים שלי. ואם הוא אהב אותי, סימן שאני צריך להמשיך ככה בכל הכוח. אסור לעצור. איזה כיף, שימחתם אותי, ריגשתם אותי. היה שווה לבוא לפה לשמוע את זה. תראה שאיזה בחור צעיר שומע אותך, מתלהב,
זה יכול תוך חודש, חודשיים להיגמר לו. שאיזה אחד בא, שומע אותך ככה וזה, אתה אומר, טוב, זה עוד יומיים יהיה לו רב אחר, רב חדש. אבל שמבוגר שעבר חיים, שומע אותך ואוהב אותך, אני לא חושב שיש מחמאה יותר גדולה בשבילך, בשבילי. אז אנחנו בעזרת השם, שאני מרגיש חלק מהמשפחה, נמשיך את מורשת של סבא, לעשות שיחים לאנשים, לפרגן לאחרים, לארח, לדבוק בללכת לבית כנסת, בלשמוע שיעורי תורה, בלהיות בן אדם טוב, לאהוב את המוסר, לאהוב מוסר, ולא תפסיד, ולא תפסיד, לא תפסיד, אתה לא תרדף, לא תראה הפסד. אדם שלומד מוסר, לא יכול לראות הפסד, כי המוסר מלמד אותך רק להרוויח. איך כתוב? טוב שם? שמן טוב. המוסר מלמד אותך להיות עם שם טוב. בחוץ לומדים אותך להיות עם שמן טוב. מה? על זה אתה נוסע? איך בוחנים היום אנשים? עם איזה רכב הוא הגיע? זה אותו שלו, זה? זה כנראה הוא סתם, לא משהו. אני מכיר מולטי מיליונר. נוסע על יונדאי 110 אלף שקל. הוא יכול לקנות אונייה על גלגלים בכביש. איך זה נקרא אונייה על גלגלים היום? מייבח. לא, הוא לא רוצה. לא, הוא לא קונה מייבח. איך בוחנים היום אנשים? עם איזה רכב הוא נסע? עם איזה רכב הוא הגיע? איזה צניעות. היום בחורה, אירוע שלו שלה, מה היא מתלבשת? 6,000 שקל. הקלה לא מתלבשת ככה היום. איזה צניעות. הם עושים תחרות היום, מי התלבשה יותר, אמא לה ואבא לה. ובסוף מרוב שכל אחד חושבת שיסתכלו עליה, אף אחד לא מסתכלת על אף אחד. איזה משוגעות אלה. איזה משוגעות, מה קרה לך? חתונה של סתם מישהי שלא מכירה. איזה הוצאה, זה לא רק המעטפה, זה ההכנות, הציפורניים, הלאגג'ל, הלחמות, וזה... איזה צניעות. סבא שלי היה מגיע לאירועים 20 שנה עם אותו חולצת כפתורים. איזה צניעות. עם אותה נעלה, אותו נעלה, עם אותה... קנה לו חדש, יגיד לך, נו, מי צריך את זה? היום בן אדם אתה אומר לו, שים את החולצה, אומר לך, אני אשים את זה. הייתי מזה חודש שעבר באירוע. מי זוכר אם היית? אומר אני. ואני אשים אותה חולצה פעמיים. תגיד לי מה אתה, טמבלית? מה אתה, משיגנה? אם הוא לא קונה חולצה חדשה, הוא לא הולך לאירוע. אומר, מה, זה לא בושה? איזה דור, זה דור משוגע. זה דור של תמיד יחשבו מה יגידו עליי. זה דור שיחשבו עם מה באתי, מה התלבשתי. עם איזה רכב הגעתי לפגישה. בואו, תקשיבו. איזה דור משוגע זה. הייתי במוסקבה לפני כמה שנים בודדות, באחת הפגישות שלי. אז אריאן, בן דוד של אבא שלי, הוא סיפר שאתה רואה את הבחור הזה? הוא מזכיר $1,500 ליומיים את הרכב הזה בשביל להגיע לפגישה כדי שיסגרו איתו פגישה. הוא אומר, יום אחד שאלת, תגיד לי, ברטן, הוא אומר לו. לא חבל על ה-1,000, נו, איך זה, פלטרה תישי אלה, על ה-1,500, לא חבל. לא חבל על הפלטרה אלה. הוא אומר לו, ברטישקי. הוא אומר לו, אח שלי. אם אני לא אבוא עם אוטו הזה, גם אם אני אעשה את העסקה הכי טובה, וגם אם אני אביא את הרעיון הכי טוב, מי יסתכל עליי? הוא אומר, פה צריך לבוא עם רכב טוב, אחר כך 70% סוגרים איתך גם אם אתה מביא עסקה מטומטמת. אבל ככה זה נהיה בעולם. מסתכלים, רגע, איזה פירמה, תוואי הרובשקה, איזה, מה מודל, מה זה, זה לא פולשארק? מה זה? איפה הוא הביא את החולצה הזאת? מה, קנה את זה בשיין? הוא לא שווה כלום. זה לא לקוסט? זה לא... לכן, בבקשה אחת אליכם, אהובים שלי, משפחת צדיקוב, בבקשה אחת אליכם, בבקשה אחת יש לי. נשארו לכם, ברוך השם, עשרות שנות חיים.
שתהיו בריאים עד 120 אהובים שלי. בבקשה ממכם, תסתכלו על הסבא שלכם. תסתכלו על האבא שלכם. תסתכלו על הדור היפה הזה. דור שלא יודע לעשות רע. דור שהולך ברחוב עם גאווה. דור שהולך ברחוב עם שמחה. דור שהולך עם נפש בריאה. תסתכלו עליהם, מה היסוד שלהם. ותבינו שכאלה צריכים להיות אנחנו, בזה שככה נחנך את ילדינו. מה היסוד שלהם? קודם כל תהיה בן אדם. קודם כל אל תעשה רע לאף אחד בעולם. אל תדבר רע, אל תעשה רע. תעשה רק טוב. ואם אתה כבר לא עושה טוב, אל תעשה כלום, אבל אל תעשה רע. תמיד תטיב, תמיד תארח, כדי שמחר תצא מהרחוב, או שהילדים שלך יצאו מהרחוב, עם ראש למעלה יצאו ולא על הרצפה. שלא יתביישו שאתם, שזה אבא שלי היה. אז איך מתחילים את השינוי הזה? כל אחד בעצמו צריך להבין. מה הוא צריך להבין? היינו דור יפה, נהיינו, סליחה, דור מכוער. איך עושים שהדור המכוער הזה ייגמר ויתחיל דור יפה מחדש? טפלים בילדים שלנו. נותנים להם חינוך טוב, שולחים אותם לבית ספר טוב, שולחים אותם ללמוד אצל אנשים טובים. חינוך שיהיה להם לחיים, שיהיה להם מוסר לחיים, שיהיה להם, שיהיו אנשים עם קולטורה. סליחה שאני אומר את זה, הייתי בגיאורגיה, בזה אני אסיים. אני לא חס שלום יורד על יהודים, אני יורד על הישראלים החדשים. עליהם אני כן יורד. הייתי בגיאורגיה. אתה רואה גוי, גוי, גוי. איזה חינוך, איזה מוסר, איזה כבוד למבוגר. אתה רואה אותם ילדים והורים, האמא באה להרים משהו, הם יש להם כאלה דירות להשכרה. האמא באה להרים משהו, אז הבן אומר לה, כאילו, אז מה זה, זה, הוא אומר, זה, מה פתאום, פתאום? אני אומר לו, מה, למה אתה עושה כך? אומר, יהיה אדם שאתה, אומר, אני אתן שאתה מה המאמה, שאמא שלי תזיע בגללי? שאתה ענה, מה לה פטר, קצת הייתה מזיעה בחיים בשבילי? עכשיו שאני יכול למנוע ממנה להזיע, את זה אני לא אעשה, אז מה נשאר ממני? אני אמרתי, תגידי, אתה יהודי, אתה? הוא אמר, לא, אני נוצרי. אמרתי, לא יודע לך, כל התורה שלנו מדברת על דברים כמוך. איפה למדת את זה? הוא אומר, בבית, שקול, בבית ספר. ואצלנו בבית ספר יש מישהו שקוראים לו רבי טרפון, שאימא שלו נקרא לה סנדל, הוא שם את היד מתחת לרגל, וככה ליווה אותה עד הבית. למה? כדי שאימא לא תיפצע בדרך. אני אפצע, לא אמא. היד שלי תיקרה, לא הרגל של אמא. את זה, איזה ילד למד בבית ספר חולני, חילוני? אף ילד. כי אצל החולניים מלמדים להיות חולה. להיות חולני, חילוני. להיות חול, לא קודש. את זה איבדנו היום. מה צדיק שלי? כל השיעור אתה מדבר על כבוד ההורים? כבוד ההורים, כבוד האדם, כן אהוב שלי. שעשו את זה. עשו... מעל ומעבר. ואין כאלה דברים, שישה חודשים עד בבית חולים, שהם לא עדבו אותו לרגע אחד, עד השבת קצת של הלילה, כל היום הם היו שם. אם זה האח, האמא, הילדים, כולם הנכדים, אין רגע אחד שהוא היה... איך קוראים לך? אייל. אייל הוא שרוף שלי, כפר עליך, תקשיב. יש לי שאלה, תהיה כן הייתי. היית כן הייתי וגרמת לאבא הזה לבכות. עכשיו תהיה כן הייתי. האם אתה חושב שאם נמשיך כמו שאנחנו היום, ללמד את הילדים או מה שהם לומדים, להראות להם או מה שהם רואים, להשמיע להם או מה שהם שומעים, האם בדור שאתה תהיה בגיל של סבא והילדים שלך והנכדים שלך, האם אתה חושב שאם נמשיך ככה בדור הזה בכללי, לא פרטני, כללי, האם אתה חושב שגם הילדים והנכדים שלנו יהיו איתנו בגיל 82? אני מאוד מקווה שהילדות שלי ראו את הדרך הזאת. אתה אצלך חיים שלי, אתה מדבר פרטני כפרה עליך. שאתה מסתכל פה, קריית ביאליק, אל תלך החוצה. נגיד, קריית ים זה חוץ לארץ. כמו שאמרת, הרבה מיטות לעד היו ריקים. כמו שאמרת, הרבה מיטות לעד היו ריקים, ואני ראיתי את אותנו, את המשפחה שלנו, אז יותר חימם לי גם תלם. אתם יודעים, אני אספר לכם משהו. אני אספר לכם משהו שהוא כואב, אבל לא אמיתי מהחיים. איזה אמא אחת הייתה בבית אבות.
והיו מדי פעם באים הבנים שלה לבקר אותה, פעם באף פעם. ורגע אחד לפני שהיא נפטרה, הבן שלה אמר לאמא, את רוצה להגיד משהו ואת לא אומרת? היא אומרת, כן, אני רוצה לבקש משהו. אמר לה, אז למה את לא מבקשת? היא אמרה, אם אתה יכול, בבקשה, בבקשה, לדאוג שפה יהיו מזגנים בחדרים. אז הוא אומר לה, אין בעיה, אמא, יהיו. אם אתה יכול לדאוג שיהיה גם ברזים של מים תקינים. אז הוא אומר לה, אמא, מה? ברור שיהיו. ואם אתה יכול לדאוג, להביא לפה גם כזה צוות שמשמח את הזקנים. אז הוא אומר לה, אמא, בטח שיהיו, אני אביא, אני אדאג. טוב, בן שלי, אז יהיו מזגנים? יהיו מזגנים. יהיו ברזים תקינים? יהיו ברזים תקינים. יהיה צוות שישמח? כן. ולגבי החשמל, יש פה הרבה מנורות שלא דולקות. אתה יכול לדאוג שיהיה פה חשמל תמיד, כי לפעמים גם ביום יש חושך. אתה יכול לדאוג שיהיה אורות בבית אבות פה? אומר, אמא, בטח, מה זה? ביקשת, מה, אני לא אעשה את זה? טוב, בן שלי, אתה זוכר מה לעשות? אומר, כן, זוכר מה לעשות. דבר אחרון, אני יכולה לבקש ממך? כן, כן. תעשה את זה בשבילי? אומר, בטח, אמא, אני, כל מה שאמרת אני אעשה. אם אתה יכול לדאוג שהחלוקים והבגדים והמגבות, הדברים האלה של הבדים, יהיו חדשים, כי הכל כאן קרוע, ואנחנו עם אותם בגדים לפעמים ככה חודש, חודשיים כאן. תדאג שיהיו פה חדשים? אמר לה, אמא, ברור, אני אדאג לזה. אמרה, יופי, עכשיו אני יכולה ללכת מכאן. תודה, בן שלי. התחילה לבכות, מתחילה לעצום עיניים. הוא מתחיל לבכות, אומר לה, אמא. אומרת לו, מה? אמא, שאלה אלייך. את כבר שנתיים פה. שנתיים את בבית האבות הזה. תכף 3 שנים. נשאר לך כמה שניות, כמה רגעים. למה רק עכשיו את מבקשת ממני? אומרת לו, אני אגיד לך את האמת, בן שלי. אתה יודע, הדור שלי זה דור ששורד הכל. זה דור שמה שיש הוא מקבל. אבל יום אחד, כשאתה תהיה זקן והילדים שלך יזרקו אותך פה בבית אבות, אני לא חושבת שתשרוד את מה שאני שרדתי, אז כדי שיהיה לך מה שלא היה לי, תדאג לזה מעכשיו. כי כמו שאתה זרקת אותי, יום אחד גם אותך יזרקו. לפחות שיזרקו אותך כאן, שיהיה לך מזגן, שיהיה לך אור, שיהיה לך חשמל, שיהיה לך מים, שיהיה לך צוות, בידור. שיהיה לך בגדים נוחים. לי לא היה את זה. זה הדור שלנו. ואם אנחנו מתנהגים ככה, מה יהיה דור הבא? אז כשהבן הזה יתנהג ככה, ואתם ראיתם ככה, מי שמקנה בכם, יש לו על מה. אבל זה פרטני. רוב הדור הזה עושקים, ותסלחו על המילה, מוצצים מההורים. ולתת בחזרה, חוץ מיריקה, שום דבר לא נותנים. משפחת צדיקוב, תודה על הזכות שהייתי בבית הקדוש הזה. תודה רבה. מה צדיקה? מה זה? אתם רוצים שפה יעשו ברכות על זה? באהבה גדולה. אז איך שנסיים, יעשו בסדר? אני רוצה להודות לנכדים המתוקים שהזמינו אותי. אני רוצה להודות למשפחה היקרה הזאת שקרה לי לכאן. אני רוצה להודות לכם על הזכות שנפלה בחלקי לדבר בבית הזה כאן. לעילוי נשמת הסבא הצדיק והקדוש שלכם, שוודאי לי, שבלי הקשר לשיעור הזה, על אחת וכמה וכמה שהוספנו לו, תהיה נשמתו וכבר נשמתו צרורה בצרור החיים. גן עדן עליון, שהקדוש ברוך הוא, ודאי לי שיושיב אותו ליד כיסא הכבוד. את מי הוא יושיב, אם לא אנשים טובים כאלה? הרבה קוצים נלקחו מכאן, אבל הקדוש ברוך הוא כמו גנן, הוא כותף הרבה, הוא כותף את כולם. אבל שהוא כותף את התורים, גנן, ירקן,
לעצמו לוקח את הכי טובים. את הפחות טובים הוא מוכר. את הפחות טובים הוא מוכר בזול. את הריקובים הוא תורם או זורק. אבל את הכי טובים הוא לוקח לבית שלו. ודאי לי שאבא שלכם עלה מכאן, הוא עלה לבית שלו. דודי ירד לגנו. ללקוט בשושנים. יש הרבה קוצים. אחרי השיעור כאן אני מבין שאבא שלכם היה שושנים. תודה שהזמנתם אותי. אני מתנצל שגרמתי לכם ככה לבכות. אבל ודאי לי שזה דמעות של התרגשות, דמעות של געגוע, ודמעות של הבנה, שמי ייתן, וגם הדור הבא, יהיה כמוהם, בנתינה, בהבנה, בחיים, במוסר, ובערכים, של להיות יהודי ובן אנוש בחיים. תודה שהזמנתם אותי. שהקדוש ברוך הוא יברך את הסבתא שלכם, מרים בת שושנה, לרפואה וחיים, ולאריכות ימים, ולכל עמו ישראל, תהיה רפואה שלמה. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, לראות בניסים גלויים, ישועות ונחמות, שכל חיילינו הקדושים, חיילי צבא הגנה לישראל, יחזרו לביתם לשלום, בריאים בנפשם וגופם. שהקדוש ברוך הוא יבדה ויציל את כל החטופים שלנו, ושהקדוש ברוך הוא עוד הלילה ישרוף את כל אויבינו, בין מחוץ אלינו, בין מתוכנו, אל אלה ששונאים אותנו בחוץ ובפנים, שהשם יודע הלילה ישרוף אותם, ואת כל אויבינו ימחק מן הכדור הזה, ובעזרת השם, מן השמיים תנוחמו, שתדעו בשורות טובות, ושניפגש בשמחות. כן, נכדה יקרה. זה אבא? מאיר בן מרים. הקדוש ברוך הוא ייתן לך רפואה וחיים. אריכות ימים. ושהדמעות שלך, שזולגות לך ועומדות לך בעיניים, יהיו רק דמעות של אושר. שהדמעות שתבכה בחיים יהיו רק מתוך שמחה. אתה יודע למה קוראים את החולצה? ככה, עמוק. למה בן קורא החולצה עמוק ככה? אתה יודע למה? יש סוגי קריאה. אבל קריאה שקורא בן על אבא היא קריאה יותר עמוקה. מאיר, אהוב שלי, אתה יודע למה? כל קריאה היא קריאה. יש קוראים מעט, יש קוראים קצת. אבל קריאה על הורים, קריאה על אבא, קריאה עמוקה. יותר לכיוון הלב למטה. אתה יודע למה? כי כשאבא ואמא, או אבא או אמא הולכים מכאן, משהו מהלב הולך מכאן. זה כבר לא אותו בן אדם אחרי שהם הלכו מכאן. והחולצה הזאת, אתה בחיים לא תחזור ללבוש אותה. ככה גם ההורים בחיים לא יחזרו לכאן. מהלב שלך נקרא משהו הכי חשוב בעולם. הוא לא יחזור. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לך על הקריאה הזו. לקריאה הזאת יש רמז. שעכשיו שהם לא כאן, צריך לקרוא את עצמנו עוד יותר למענם. ולהגדיל תורה, מצוות ומעשים טובים בשבילהם. זה הכיבוד הורים האמיתי. ככתוב בקידושין, כיבוד בחייהם לא קשה כמו כיבוד במותם. כי בחיים אפשר להסתיר מהם. עכשיו כלום לא הסתר מעיניהם. לכן זה הזמן שלנו לעשות למענם. ודאי לי שעשית עד עכשיו. העידו עליך שעשית. מעכשיו תעשה יותר. שהקריאה הזאת תהיה קריאה שלאחר תחיית המתים, בזכותם ובזכותך, תראה אותם קמים. אין מעלה יותר גדולה מלעשות תורה, מצוות ומעשים טובים לעילוי נשמת האבא. שאומרים תורה, מצוות ומעשים טובים, עצם זה שעושים שיעור תורה, יש שם גם מצוות וגם מעשים טובים. יש שם הכל. לפחות היום עשינו את זה. השם ייתן לך רפואה וחיים. אמן. בריאות וריחות. אמן. ושנבשר בשורות טובות. אמן. אני מודה לכם.
שהייתם, שמעתם והזמנתם אותי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.